על הדמות שאני אצור הפעם, אני לא יודע כלום. כלומר, חוץ מפרט אחד. הילדה הכי יפה בגן, יש לה עיניים הכי יפות בגן. את הילדה הכי יפה בגן שרה יהודית רביץ למילים שכתב יונתן גפן לפני 37 שנים. הילדה במציאות כבר בטח הייתה לאמא, אבל בשיר היא נשארה בדיוק אותו הדבר. איך בכלל מודדים יופי? מה הופך דווקא את הילדה הזאת להכי יפה בגן? מה שהכי מסקרן אותי בשיר הזה הוא שחוץ מזה שיפה, אנחנו לא יודעים עליה כלום. אולי היא אוהבת פיצה? גלידה? אולי היא ממש טובה בשחמט? הילדה הכי יפה בגן, יש לה עיניים הכי יפות בגן, וצמא הכי יפה בגן, ופה הכי יפה בגן. וכמה שמביטים בה יותר, רואים שאין מה לדבר, והיא הילדה הכי יפה יפה בגן. כשהיא מחייכת גם אני מחייכת, וכשהיא עצובה אני לא מבינה איך אפשר להיות עצובה. ואולי בלילה היא חולמת שהיא אלופת הארץ בריצה ל100 מטר? יכול להיות שכשאנחנו קוראים לה הילדה הכי יפה בגן, אנחנו עושים לה עוול. זה בטח מאוד לא נעים לה שאף אחד לא מתעניין בה ובמה שקורה לה בלב. כשהיא מחייכת גם אני מחייכת, וכשהיא עצובה אני לא מבינה איך אפשר להיות עצובה. כשאת הילדה הכי יפה בגן. אולי כדי להכיר אותה באמת צריך פשוט להתקרב אליה, לדבר איתה, לשאול מה עובר עליה, מה היא אוהבת. אז למה הילדה הכי יפה בגן עצובה? אנחנו אולי לא נדע, אבל הילדה הסקרנית שהתקרבה אליה, היא בטוח כבר יודעת. להתראות. והיא הילדה הכי יפה יפה בגן.